טוב, אהלן, אני גלעד. אני רוצה בסרטון הזה לבוא ולהציג את האודיט, את הדוחות שאני עושה על חשבונות גוגל. הדבר הזה הוא בעצם נועד למי שמפרסם בגוגל, לא מבין כל כך את התוצאות, לא מבין את מצב החשבון, אם יש מקום לשפר, אם החשבון מנוהל בצורה טובה או פחות. כמובן זה דוח שהוא נותן מצג שהוא מאוד מאוד ככה ישר לפנים, הוא גם מאוד ויזואלי, תכף נעבור עליו ותראו, והוא אמור לתת לכם את הכלים לבוא ולהבין אם החשבון עובד בצורה טובה או לא, ואם לא, אז איפה אפשר לתקן. כמובן שהדבר הזה הוא מתאים גם לבעל העסק, כי בעצם הוא מקבל איזושהי תובנה ממש ויזואלית מול הפנים על מצב החשבון, ומעבר לזה גם לאיש המקצוע. יכול להיות שיש אנשים שהם טיפה פחות שמים לב לניואנסים קטנים, הדוח הזה בא והוא נותן להם בעצם את הכיוון. פה הדברים מתנהלים בסדר, פה הדברים מתנהלים טיפה פחות טוב, שים לב, תיכנס, תעמיק ותשפר. אז בואו רגע נעבור שנייה על הדוח, אני אציג בעצם שתי דוחות לדוגמה, ומפה אנחנו נבין את המשמעות המאוד רחבה של הדוחות האלו וכמה עמוקים הם. במקרה הספציפי הזה מדובר על חברה שמתעסקת באוהלים, השכרת אוהלים לאירועים, מתחמי קירור וכדומה. אז פה כבר על ההתחלה אנחנו רואים איזושהי הערה שהיא מתייחסת לתקציב. באופן כללי, לפני אני אתחיל, אני אומר שהדוחות האלה הם טובים גם לחשבונות עם תקציבים גבוהים וגם חשבונות עם תקציבים שהם פחות גבוהים. אני כרגע עושה ניתוח ל-30 ימים האחרונים, ויכול להיות שכמובן בתקופה יותר רחבה, ממש אפשר לראות להבין יותר על החשבון, אבל כרגע, ל-30 ימים האחרונים, אפשר להבין המון מזה, וזה נותן כיוון למה לעשות ומה אפשר לשפר. אז קודם כל הערה שהיא מתייחסת לתקציב, נתח חשיפה נמוך בגלל תקציב שהוא לא גבוה, זה אומר שבגלל מגבלות תקציב המודעות לא מדי נחשפות לכל קהל היעד. זה משהו שתמיד אפשר לבוא ולדון עליו עם הלקוח, אם הוא רוצה יכול להגדיל תקציב, אם הוא לא רוצה יכול לבחור שלא. כמובן בסופו של יום אם חשבון יודע לייצר הרבה עבודה, אני באופן אישי חושב שיש מקום להגדיל תקציב, כל אדם וכל עסק לפי שיקוליו הפרטיים. ואז התייחסות למשל לתופסי לידים, יכול להיות שיש פה תפסים שהם פחות נגישים, יש פה איזה סיכום מנהלים, מדברים על ההוצאה לחודש האחרון ומה הכסף עשה. כמובן סיכום לגבי הלידים, כמה לידים הגיעו, מה העלות של כל ליד, קבוצות מודעות, אד גרופים, כל קבוצת מודעות, איך היא מתנהלת ואם יש מקום לשפר או לחזק, למשל השכרת אוהלים לאירועים. יש פה בעצם איזושהי הערה שאומרת, שמעו, העלויות פה הן לא קטנות, יש מקום לשפר, לאיש המקצוע זה אומר, אוקיי, ספציפית לקבוצת המודעות הזו אני צריך להיכנס, להתחיל לחקור, להבין מה עובד טוב, מה עובד פחות טוב, ולסדר. כמובן איפה שיש דברים שהם עובדים בצורה טובה, אז גם יש הערה, מומלץ לעשות סקייל או תקין, אם יש דברים שהם לא פעילים אז גם מקבלים על זה חיווי, וכמובן יש איזושהי שורת סיכום. התייחסות למונחי חיפוש שדורשים עוד בדיקה. במקרה הזה מדובר על כל מיני מתחרים, אנחנו שוב נותנים איזושהי התייחסות לחודש האחרון, אם פותחים את הדוח לתקופות שהן יותר ארוכות, יכול להיות שאנחנו נראה שלמתחרים מסוימים אנחנו סתם מבזבזים כסף, אין אפילו פנייה או ליד שמגיע מהם, אין שום סיבה להופיע שם, בטח ובטח אם מדובר בתקציבים שהם נמוכים. מכל זה אפשר בעצם לבוא לקבל כיוון, לחקור עוד קצת, להבין איך הדברים נראים בפועל ולקבל החלטות, וההחלטות האלה הן בסוף מתבטאות בכסף, בביצוע של החשבון, בביצוע של הפרסום, וכמה הדבר הזה בסופו של דבר מצדיק או לא מצדיק את הפעילות שלנו. כמובן התייחסות למותג, לקמפיין מותג, ניתוח אסטרטגיה על מתחרים,
quality score זה ציון איכות שגוגל נותן לחשבון, למודעות, לקיוורדים. בעצם הרעיון הוא כזה, ככל שהציון איכות הוא יותר גבוה, כך אנחנו גם מקבלים יותר חשיפה וגם משלמים פחות. ולהפך, אם ציון האיכות הוא נמוך, אז זה אומר שבשביל שאנחנו נוכל להיחשף בגוגל, אז אנחנו נצטרך לשלם יותר, וגם אז החשיפה שלנו היא לא תהיה כזאת גבוהה. לכן יש פה ממש התייחסות ספציפית לדבר הזה, מה אפשר לעשות ואיך אפשר לשפר בשביל לשפר את הביצועים של החשבון. מילות מפתח מובילות, עם התייחסות גם ל-Quality Score, וכמובן כל המדדים שאנחנו רוצים לראות, תוצאה, CTR, כמה לידים זה הביא, העלות לכל ליד, מה אפשר לעשות, איזה המלצות יש. שימו לב שיש גם התייחסות למה אנחנו יכולים לעשות בשביל לשפר את הפעילות. ממש תוכנית פעולה שהיא נותנת לכם, או למי שבעצם מבצע את הקידום, את כל הכלים כדי שהוא ידע מה הוא צריך לעשות בשביל לשפר את הפעילות. אני רוצה רגע שנקפוץ לדוח אחר. לפני זה דיברנו על חשבון של חברה שהיא בעצם עוסקת בהקמה של אוהלים, השכרה של אוהלים. פה אנחנו כבר מדברים על רופא שיניים. שוב, חשבון עם הוצאה שהיא לא גבוהה. שימו לב, כבר להתחלה אנחנו מזהים שיש איזשהו בזבוז שהוא חשוד. בערך שליש, אפילו קצת יותר מהתקציב, הוא אותר כתקציב שהוא לא מנוצל נכון. זה קריטי. אנחנו מדברים על חודש אחד. מה יקרה עם שנה או שנים? המספרים פה יכולים להיות לעסק ועל כל מה שהוא משקיע באמת משמעותיים. שימו לב, אני כבר על התחלה, אני גם בא ואני מציין בדוח מה נדרש מבחינת הבדיקה שצריך לעשות, חסם צמיחה, יש בעצם התייחסות גם לזה שיש מעט המרות. גוגל באופן כללי זה מערכת שהיא מבוססת מאוד חזק על סטטיסטיקה, ברגע שהקהל שעליו מבוצע כל ניתוח הדאטה הוא קטן, אז המערכת לא יכולה ללמוד. ממש זה התייחסות שאני נותן אותה ממש בראשית הדרך. שימו לב, הדבר הזה הוא קריטי. פה המבנה של החשבון, יש שני קמפיינים ומה כל אחד מבצע, מונחי חיפוש שלא השיגו המרות. שוב אנחנו מדברים על חודש מסוים, מה קורה אם אנחנו פותחים את זה לתקופה יותר ארוכה. אנחנו יכולים לגלות למשל שמרפאת שיניים שממוקמות בבית שמש, או ביטויים של חיפוש של מרפאות שיניים באזור בית שמש, יכול להיות שהם מוצאים הרבה מאוד כסף, אבל זה קהל שהוא בכלל לא רלוונטי. זה משהו שחייבים לבדוק. אגב, המרפאה הספציפית הזאת היא ממוקמת בירושלים, אז זה משהו שאפשר באמת לבוא ולהבין אם יש מקום להוריד בכלל את ביטויי החיפוש האלו, או להשאיר אותם, כי יכול להיות שזה כן ממיר, אבל יכול מאוד להיות שזה בכלל לא רלוונטי. או מרפאות שיניים לילדים. ספציפית במרפאה הזאת הם לא מספקים טיפולי שיניים לילדים. למה אנחנו מופיעים שם? ובמידה וכן, אז אנחנו מבינים גם מה אפשר לעשות ומה אפשר להוריד, כדי שאנחנו, על כל שקל שאנחנו נשקיע, אנחנו נראה תוצאות הרבה יותר טובות. אז שימו לב, התייחסות להתאמה גיאוגרפית, כמה הדבר הזה הוא יכול להיות בעייתי וצריך לשים לב אליו. יש פה התייחסות למותג, כל מיני קבוצות מודעות עם חשיפה שהיא מאוד מאוד נמוכה. יש ממש מתודולוגיה ברורה למה לעשות בשביל להעניק חשיפה לכל מיני מונחי חיפוש שהם לא מקבלים חשיפה, וצריך לתת לזה התייחסות. quality score, מה שדיברתי על לפני זה, ציון איכות. פה אנחנו רואים שהרבה מאוד מהביטויים הם עם ציון איכות שהוא ממש נמוך. זה ממש פוגע בחשבון, זה ממש לזרוק כסף לפח, וחבל שהדבר הזה נראה ככה ולא מנוהל. בניהול מקצועי אחר אפשר ממש לשפר פה את כל המדדים, להשיג יותר תוצאות על התקציב שמושקע, וזה יכול להציג פה חשבון עם באמת שיוכל להתנהל אחרת לגמרי, ולקוח שהוא כנראה גם יהיה יותר מרוצה מהתוצאות. תחזית, אבני דרך לשיפור, מה לעשות, ממש הכל פה הוא כתוב ומנוסח, אין מה לטעות.
אז כמו שאתם רואים, הדוח הזה הוא דוח עומק, הוא דוח שמיועד גם לבעלי עסקים וגם למי שמנהל את החשבונות. הוא אמור לתת הבנה על מה מצב החשבון, איפה כדאי למקד את השיפור, לפחות בשלבים הראשונים וגם להמשך, ולהשיג ביצועים הרבה יותר טובים.